ערב טוב, קהל נכבד. יש כמה דברים שרציתי להגיד לכם. מה קורה, אחי? מה אלי? שאולי, מה אני מתקרב? מה המצב? כל טוב? אתה לא שוכח יום חמישי, אה? אימון פתיחה? של מי? שעריים. שעריים? כן, אחי, אתה חייב לבוא, אחי, אימון פתיחה. פתאום, אחי, מה לי ולקבוצה הזאת? גם אני עוד בתאר, גם אני תימנים, לא בשבילי, עזוב. לך לבד כפרה. תהנה. איזה באסה. עד שחיסקי טייה חתם ו... חיסקי טייה חתם? כן, חיסקי טייה! יא שעריים, יא וסעם! חיסקי טייה! חיסקי טייה! חיסקי טייה! שעריים! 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 שעריים!